לא בעיבוד. אני מאמינה שביכולתי לזכור וליישם כהלכה כיצד להתנהג כהולך רגל במדרכה. כיצד לחצות את הכביש נכון, כיצד להיזהר ולהימנע מאסון. לסמוך על עצמי ולהתחשב באחרים, לפקוח עיניים ולזהות את התמרורים. להזין תנועה ולהיות ערני, להתחשב בזולת, לסמוך תמיד על העני. ליטול אחריות ואז כולנו יחד לשמור על החיים ועל כללי הבטיחות.